סבבה. אז אם אנחנו אמרנו שחלבון הוא שרשרת של חומצות אמינו, אוקיי? ואנחנו רואים גם שאל מחוץ לשרשרת הזאת בולטים לנו השיירים. עכשיו, אני יכול לתאר את החלבון בצורה של שרשרת של חומצות אמינו, אתם רואים כאן את השרשרת, כל עיגול מציין חומצה אמינית, ובין החומצות האמיניות האלה מתקיימים, איזה קשרים קובלנטיים מתקיימים בין שתי חומצות אמיניות? איך קוראים לקשר בין חומצה אמינית אחת לשנייה? קשר פפטידי. קשר פפטידי. נכון, נכון, קשר פפטידי. לצורה שבה אנחנו רואים את השרשרת של חומצות האמינו, אנחנו קוראים לצורה הזאת המבנה הראשוני של החלבון. אז מה שאנחנו רואים כאן, זה חלבון קטן בין ארבע חומצות אמינו, וזה נקרא המבנה הראשוני שלו. אוקיי? זה כמו שאני לוקח את השרשרת ומותח אותה, בין שתי אצבעות אני מותח את השרשרת, זה המבנה הראשוני של החלבון. תמיד בקצה השרשרת יהיה קצה קרבוקסילי אחד שאיננו קשור לאף אחד, והקצה הזה נקרא ה-C-טרמינוס, הקצה ה-C-טרמינלי, טרמינל זה תחנה סופית, והקצה השני שבו יש קצה אמיני אחד, נקרא ה-N-טרמינוס. אוקיי, אז בואו רק נעתיק את החלבון הקצר הזה, שייתן לנו דוגמה לאיך נראה מבנה ראשוני. אוקיי, אז בואו נרשום. מבנה ראשוני של חלבון. זוהי צורת השרשרת, השרשרת של החלבון. הסדר שבו נמצאות חומצות האמינו אחת אחרי השנייה. בקצה אחד של השרשרת, בקצה אחד של השרשרת, תהיה קבוצה קרבוקסילית פנויה לחלק זה נקרא קצה C טרמינלי. בצד השני של המבנה הראשוני תהיה קבוצה אמינית פנויה. לצד זה נקרא קצה N טרמינלי. אל מחוץ לשרשרת בולטים השיירים השונים של חומצות האמינו. ולוואטסאפ, אני יודע. באתי להזכיר לך. אוקיי.
עכשיו, אתם העתקתם? כתבתם? לא, לא. רגע, רגע. בסדר, אני מחכה. רגע, רגע, חנה, רגע. אני מחכה, בסדר. אנחנו רואים כאן, בשרשרת הזאת, שני שיערים שהם הידרופוביים. מה זה הידרופובי? לא אוהבים מים, שהם לא אוהבים מים. שירים שלא אוהבים מים. אני מבקש שתדמיינו שנייה, כן? שיש לי שרשרת. אני היחידה שלא שומעת טוב? לא, לא שומעים בכללי. לא, גם לא אני. שומע ממך. לא שומעים טוב. רגע, רק שנייה. רק שנייה, אני אתקן את זה. האם שומעים אותי עכשיו קצת יותר טוב? 1, 2, 3, עדיין... לא, עדיין לא ממש טוב. ממש בקושי, חנן. ועכשיו, איך שומעים אותי עכשיו? האם יש הבדל? טיפה ממש. עדיין זה ממש חלש. אוקיי. אוקיי. אז אני הולך לצייר שרשרת של החלבון. אבל במקום לשבת ולצייר את כל השרשרת, אני אחסוך לעצמי ואני אעשה אותה כקו, אוקיי? כל נקודה בקו הזה היא חומצה אמינית, בסדר? ועכשיו אני אצייר כמה שיירים הידרופוביים, אוקיי? אני אעשה את השיירים ההידרופוביים בולטים החוצה בנקודה הזאת והזאת והזאת. והזאת, ואולי אפילו איזשהו שייר הידרופובי כאן. מה לפי דעתכם יקרה אם אני אשחרר את השרשרת הזאת אל מים? מה יקרה לה? היא תתקפל. היא תתקפל. למה שהיא תתקפל? כי השיירים ההידרופובים ינסו להתרחק מהמים. בדיוק, היא תתקפל לצורה תלת-מימדית, הנה אני אקפל אותה לאיזושהי צורה תלת-מימדית, והשיירים ההידרופוביים יפנו אחד כלפי השני, כדי לא ליצור שום מגע עם המים. זאת אומרת, השיירים ההידרופוביים גרמו לשרשרת הזאת להתקפל. אבל יש בתוך השרשרת החלבונים, בתוך השרשרת הראשונית, יש עוד כוחות, חוץ מכוחות הידרופוביים. כרגע אתם רואים את הכוח ההידרופובי בפעולה. עכשיו, מה יקרה אם אני אוסיף עוד לשרשרת הזאת איזושהי חומצה אמינית שהיא בקצה הזה חיובית, ובקצה הזה שלילית, אוקיי? גם זה יעזור. כן, ממשכו אחד לשני. זה גם יגרום למשיכה. זאת אומרת שהשיירים, גם הכוח החשמלי שלהם, וגם הכוחות ההידרופוביים שלהם, גורמים לשרשרת להתקפל לצורה תלת-מימדית. אבל יש עוד כוחות, חוץ מכוח חשמלי וכוח הידרופובי. יש עוד כוח, אתם מכירים מה זה קשר מימני? יודעים מה זה קשר מימני? לא? בערך. בערך, אוקיי. כן. אז בואו קצת נזכיר מה זה קשר מימני. אז כאן קודם כל בכתום עשינו קשר חשמלי. הוא גורם למשיכה. באדום עשינו כוחות הידרופוביים. כדי להבין מה זה קשר מימני, נסתכל על הצורה הכי פשוטה של הקשר המימני, במולקולת מים. הנה אטום חמצן, ובמולקולת מים יש לה גם שני מימנים, נכון? עכשיו, וזאת מולקולת מים.
זאת מולקולת המים שלי. החמצן הוא מושך אלקטרונים נורא חזק. זאת אומרת, הוא לוקח את האלקטרונים מהמימנים, ויוצר מסביבו מעין הילה שיש לה מטען חשמלי שלילי. לעומת זאת המימנים, אם לקחתי מהם את האלקטרונים, איזה כוח חשמלי יהיה פה? חיובי או שלילי? לקחתי מהם את האלקטרונים, אז הם יהיו חיובים. עכשיו, אם נעמיד מולקולת מים כזאת עם מולקולת מים אחרת, אוקיי, הנה, נעמיד כאן מולקולת מים נוספת, גם בצד הזה יהיה מטען חיובי, ובצד הזה יהיה מטען שלילי. מה שיקרה כאן זה שתהיה משיכה חשמלית, אוקיי? בין הצד הזה אל מולקולת מים אחרת. ומהצד השני שלה, עוד מולקולת מים יכולה להצטרף. אוקיי? ותהיה משיכה. אולי אני מתבלבלת, אבל אני חושבת שיש כאילו קשר קובלנטי וקשר עם מימן זה כאילו דומה או ש... לא, זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. קשר קובלנטי זה קשר שבו יש קשר אמיתי בתוך המולקולה. הקשר הקובלנטי פה נמצא כאן, אוקיי? זה קשר אמיתי שבו האטום של החמצן משתף אלקטרונים עם אטומי המימן. זה הקשר הקובלנטי. הקשר המימני כאן הוא קשר שהוא למעשה חשמלי, ויש משיכה בין מולקולה אחת, הצד השלילי שלה, למולקולה השנייה, לצד החיובי שלה. אוקיי? עכשיו, מפה אני יכול להמשיך ולצרף עוד מולקולות. אני יכול להמשיך ולצרף את זה עד אינסוף. נכון? אני יכול לצרף גם כאן מולקולת מים. שימי לב, הקשר הקובלנטי נמצא כאן. אבל הקשר החשמלי יהיה באזור הזה. אוקיי? המולקולות האלה יימשכו אחת לשנייה, אבל הם לא ייקשרו אחת לשנייה. הם רק יימשכו אחת לשנייה. זה דומה למגנט שאני מרחיק אותו והמגנט השני רודף אחריו. אוקיי? אני יכול להפריד ביניהם. אם אני אמשוך כל אחת לצד השני, אני אפריד ביניהם. אבל בכוס מים יש לנו המון המון מולקולות מים. אם ככה, הם כולם נמשכות אחת לשנייה, והם יכולים ליצור מתח פנים. אתם מכירים את זה שאתם ממלאים כוס מים, לא יודע אם שיחקתם עם זה פעם, עד הסוף, ואז מוסיפים עוד קצת מים ונוצר מעין בועה כזאת על פני המים, נכון? או שמי ששיחק פעם עם ברז, הוא יודע שהוא יכול לגרום למים לצאת ולהתעלות ככה, בלי ליפול, נכון? מולקולות המים נמשכות אחת לשנייה, ונוצר איזשהו מתח שבו הן כאילו דבוקות אחת לשנייה. אבל זה מתח הפיך. אם אני אכביד על מולקולות המים האלה, המתח הזה יישבר. לקשר הזה קוראים קשר מימני. זאת אומרת שאם יש לי איזושהי מולקולה, אני נמצא כאן איזושהי מולקולה, שיש לה כאן מימן, ומולקולה אחרת, שיש לה כאן חנקן, אוקיי? החנקן הוא כמו החמצן, הוא מושך אלקטרונים נורא חזק. זאת אומרת, מסביב לחנקן יהיה מטען חשמלי שלילי. מסביב למימן, ממימן כולם אוהבים לקחת אלקטרונים. אז יהיה מטען חשמלי חיובי. ואז יהיה מעין קשר כמו מגנט. המימן והחנקן ימשכו אחד את השני. לזה קוראים קשר מימני. וגם זה יהיה קשר מימני. אבל אנחנו חייבים לזכור, זה קשר הפיך. אני יכול למשוך את שתי המולקולות האלה לצדדים,
ולנתק את הקשר המימני. תדמיינו מגנט, אוקיי? זה לא קשר אמיתי בין מגנט אחד לשני, אנחנו יכולים להפריד ביניהם. הדרך שלנו להפריד בין קשרי מימן היא לחמם את שתי המולקולות האלה, ואז הם יתרחקו אחת מהשנייה. עכשיו בואו נסתכל על החלבון שלנו. הנה לנו כאן יכול להיות אטום חמצן, וכאן מימן, אוקיי? יכול להיווצר גם קשר מימני בין השניים האלה. ומה זה יגרום לשרשרת? שוב להתקפל. יפה. אז יש כמה כוחות שיכולים לגרום לשרשרת שלנו להתקפל. כוח הידרופובי, כוח יוני, שזה חשמלי, וכוחות מימן. יש עוד כוח שנקרא ונדר ואלס, ואנחנו לא נדבר עליו, אבל רק נזכור שהוא קיים. עכשיו, אם אני צריך לקחת חומצות אמינו, אני רוצה, זה חשוב לקלוט, אוקיי? להקשיב טוב. הסדר של חומצות האמינו בתוך השרשרת הראשונית, הסדר שלהם, יכול לגרום להתקפלות החלבון. אוקיי, אתם רואים שהיא התקפלה על עצמה. אם אני אשנה את הסדר של חומצות האמינו בחלבון, מה יקרה לצורת ההתקפלות? היא תשתנה בחלבון אחר. בדיוק. אם אני עכשיו נגיד, אקח את החומצה האמינית שהייתה פה, אוקיי? הנה כאן אני אסמן. יש לי כאן חומצה אמינית, ואתם רואים שהיא נמשכת לחומצה אמינית הזאת, כן? ואני אסיר אותה מפה, ואעביר אותה למקום אחר, כל ה... יכול מאוד להיות שהסדר, כן? שצורת ההתקפלות תשתנה. לצורה שבה החלבון נראה בתלת מימד, אנחנו קוראים מבנה שלישוני. זהו מבנה שלישוני. אני דילגתי על המבנה השלישוני, אבל אני אחזור אליו בהמשך. בואו נרשום את זה. יש שאלות כרגע? לא? לא. אוקיי. אני דילגתי על המבנה השלישוני, אבל אני אחזור אליו בהמשך. מבנה שלישוני. זה באנגלית. כן, כן, אני רואה. מבנה שלישוני. סדר חומצות האמינו. הכמות שלהן והסוג שלהן משפיעות על צורת התקפלות החלבון במרחב. השלוש די שלהם. הצורה התלת מימדית. הצורה התלת מימדית. בין חומצות האמינו השונות יכולים להתקיים כוחות משיכה ודחייה שונים. הכוח הראשון, כוחות משיכה הידרופוביים. חומצות אמינו בעלות שיירים הידרופוביים יימשכו אחד כלפי השני
כדי לדחות מים החוצה. חומצות אמינו כאלה יגרמו להתקפלות החלבון למבנה שלישוני. עוד כוח, כוחות יוניים. חומצות אמינו שליליות וחיוביות יימשכו אחד כלפי השני. חומצות אמינו שליליות וחיוביות יימשכו אחד כלפי השני. וחומצות אמינו בעלות מטען חשמלי זהה. מה יקרה ביניהם אם יש להם אותו מטען חשמלי? ידחו אחד את השני. לא, ידחו אחד את השני. כוח שלישי. קשרי מימן. קשרי מימן נוצרים בין מולקולות מים, אבל יכולים גם להיווצר בין מימנים וחמצנים או חנקנים על חומצות האמינו. והכוח הרביעי שאני לא אפרט עליו, אבל הוא הכוח הכי חלש. הוא הכי חלש, ואת זה תלמדו בכימיה. כוחות ונדר ולס. כוחות משיכה רגעיים. בכימיה, תפטרו אותי מזה, אני לא רוצה לדבר. זה אמורה לכימיה תדבר איתכם על כוחות ונדר ולס. אתם לומדים כימיה, נכון? אוקיי, אז בעיקרון אני לא צריך שתדעו את זה, רק תדעו שזה כוחות משיכה שיכולים להיווצר באופן רגעי ואז להיפרד. זה מספיק בשבילנו כרגע. אוקיי. אתם כותבים? כן. אוקיי. עכשיו בואו נסתכל, בבקשה, על... כן, קודם אני צריך להעתיק לכם איזושהי צורת תלת-מימדית של חלבון. הנה, נעתיק את החלבון הזה במבנה השלישוני. אוקיי, נעתיק אותו. ולוואטסאפ, כמובן. אני קצת אקדום מהשיעור הבא, בסדר? סבבה. אני אסיים את זה ואני קצת אקדום מהשיעור הבא. סליחה. אוקיי. כאילו יש לכם שעתיים איתי, נכון? אז זה לא שאני גונב למורה אחר. אוקיי, אז הנה, העתקתי לכם גם את המבנה השלישוני הזה לוואטסאפ. עכשיו אני רוצה שתראו שבתוך המבנה השלישוני הזה, אתם רואים אין סליל כזה, כמו קפיץ? אוקיי? זה נקרא מבנה שניוני. אתם רואים גם כאן יש קפיץ כזה, אתם רואים? פשוט לא סימנו אותו. אוקיי? זה נקרא מבנה שניוני. מבנים שניוניים הם תתי מבנים בתוך המבנה הראשוני, השלישוני. הם תתי מבנים. ואנחנו מבדילים בין שני סוגים של מבנים כאלה. יש לנו מצבים שבו אנחנו רואים שחומצות האמינו מתקפלות למעין קפיץ. אנחנו קוראים לזה אלפא הליקס. ויש מצבים שחומצות האמינו מתקפלות אחת ליד השנייה, זה לא קפיץ, אלא זה כמו סדין כזה. אוקיי, אתם רואים גם כאן הסדין הזה נמשך לפה. אוקיי? למבנה הזה אנחנו קוראים בטא שיטס, או יריעות
בטא. בואו נסתכל. הנה לנו סדר של חומצות אמינו במבנה הראשוני יכולים לגרום להתקפלות שנקראת אלפא הליקס. הליקס זה כמו קפיץ, כן? או לפעמים חומצות אמינו יכולות לנוע אחת ליד השנייה. אתם רואים נוצרים כאן, אתם יודעים לזהות איזה קשר כאן בין O ו-H? איזה קשר זה יהיה? O ו-H, O ו-H? מימני. מימני, נכון מאוד. אז כאן אנחנו רואים שכל חומצה אמינית נקשרת בקשר מימני עם חומצה אמינית מנוגדת לה, וכאן זה כל חומצה אמינית רביעית נקשרת בקשר מימני עם חומצה אמינית אחרת. אתם לא צריכים לזכור את זה, לא מבקש, אבל רק אתם כן צריכים לדעת להבדיל במבנה שניוני של אלפא הליקס לעומת בטא שיטס. בי פלייטד, פלייטד זה פלטה, כן? בי פלייטד בטא שיטס. למה אתם צריכים לזכור את זה? כי כשתהיו בכיתה י"ב, אתם תצטרכו לזהות בתוך החלבון כמה אלפא הליקסים יש לו וכמה בטא שיטס יש לו. אוקיי? אז בואו נעתיק את זה, את האלפא הליקס והבטא שיט, ואחר כך אני אראה לכם את זה על חלבון אמיתי. אנחנו נכתוב כאן כותרת, מבנה שניוני של חלבון. מבנה שניוני של חלבון. המבנים השניוניים הם מעין תתי מבנה הנמצאים בתוך המבנה השלישוני. הם נוצרים כתוצאה מיצירת קשרי מימן בין חומצות אמינו שונות. אנחנו צריכים להבדיל בין אלפא הליקס שנראה כמו קפיץ ובין יריעות בטא שנראות כמו סדין פחוס. שנייה נסגור כאן את הדלת. עוד 10 דקות אני משחרר אתכם, אל תדעו. אוקיי. עכשיו, באיזה צורה אתם חושבים שהחלבון שלנו הופך להיות פעיל, עושה את העבודה שלנו? אתה יכול לשלוח את התמונה? עוד לא העתקתי את זה. כן, כן, שנייה, אני רק שולח את התמונה, ואני נותן לך להעתיק, הכל בסדר, הכל בסדר, שכחתי מזה, בבקשה. אוקיי. עכשיו אני שואל את השאלה הבאה. באיזה צורה החלבון שלנו, חלבונים בגוף שלנו, מבצעים את הפעולות שהם צריכים? בצורת... בשלישוני, נכון. כשהם כבר במבנה שלישוני, הם עושים את מה שהם צריכים לעשות. אבל לא כולם. יש חלבונים שלא מספיק להם שהם כבר במבנה שלישוני, אלא הם צריכים עוד כמה חלבונים שיצמדו אליהם כדי לעשות את הפעולה. אתם רואים, יש כאן חלבון בצבע אדום, חלבון אחר צבוע לנו כאן באפור, חלבון אחר צבוע לנו בשחור, ויש כאן מלמטה עוד חלבון אחר שצבוע לנו בלבן. זאת אומרת, לפעמים חלבון הוא רק חלק ממבנה יותר גדול.
ממעין סופר חלבון. אוקיי? צריך כמה חלבונים שיצמדו אחד אל השני, כדי לתת לנו מעין מגה חלבון כזה, ורק אז הוא הופך להיות פעיל. אז יש חלבונים שעושים את הפעולות שלהם כשהם כבר במבנה שלישוני והכל בסדר, ויש חלבונים שצריכים קומבינציה של עוד כמה חלבונים שיצמדו אליהם כדי לתת את הפעולה שלהם. למבנה כזה של חלבון אנחנו קוראים מבנה רביוני. אוקיי? בואו נעתיק אותו. בוואטסאפ, ונכתוב גם כאן, מבנה רביעוני. לפעמים, כדי לקבל פונקציה, יכולת פעולה, ישנם כמה חלבונים הנקשרים ביחד כדי לתת מבנה רביעוני, מעין חלבון שהוא עשוי מיותר, סליחה, שהוא עשוי מכמה חלבונים קשורים. דוגמה לחלבון כזה הוא נוגדן שעשוי מארבע חלבונים קטנים יותר. בציור ישנו מבנה רביעוני של חלבון אחר שאיננו נוגדן. למה אני מציין את זה? זה לא נוגדן. זה סתם איזשהו חלבון במבנה רביעוני. כי אני מציין את זה כי נוגדנים לא נראים ככה. אוקיי? ואתם כן תצטרכו לדעת איך נוגדנים נראים בהמשך. אז אני לא רוצה... יש לך רשימה הזאת, בבקשה לקבוצה. שלחתי. שלחתי. אוקיי. בסדר? אז אני מציין שזה לא נוגדן, זה חלבון אחר במבנה רביוני. נוגדן הוא גם מבנה רביוני, אבל הוא נראה שונה, כי אתם כן תצטרכו לדעת איך נראה נוגדן. הוא חלבון, אנחנו ניכנס, אני אכנס, אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות גם כן אחריי, זה בסדר גמור. זו תוכנה שהיא מתארת לנו חלבונים בתלת מימד. אתם תצטרכו ב-י"ב לדעת איך עובדים איתה, לא כרגע, אבל אני אראה לכם את אחד החלבונים שאיתם אתם תעבדו. אז מי שרוצה לעשות במקביל אליי, עושה בגוגל PDB, PDB, אוקיי? ואז יש לנו RCSB PDB homepage, ניכנס אליו, אתם יכולים רק לצפות, אתם לא חייבים... לעשות את זה בעצמכם, אתם תעשו את זה בשלבים מאוחרים יותר. אני אקח חלבון שהקוד שלו זה 1QJE, זה חלבון שנקרא איזופנצילין N-סינטז. בואו נסתכל על הסטרקצ'ר שלו, זה חלבון שקיים בפטריות והוא עוזר לבנות פנצילין. עכשיו, תסתכלו כאן, פה למעלה, מה כתוב כאן? Sequence of. אתם רואים M, G, S, V, S, כל אלה זה חומצות אמינו. כל אות מציינת חומצה אמינית אחרת. אוקיי? מכמה חומצות אמינו בנוי החלבון הזה? 391. 331, נכון מאוד. אוקיי? וכל אות מציינת חומצה אמינית אחרת. אני יכול להתמקד על כל חומצה אמינית, לדוגמה אני אתמקד על כאן, בואו נראה, על לאוצין, אז אני רואה כאן את החומצה האמינית, זה איזולאוצין, זה חומצה אמינית אחרת, אוקיי?
אני יכול להתמקד כאן על חומצות האמינו, ואני רוצה שנסתכל עליו בתוכנה שאיתה אתם כן תעבדו, שנקרא JSmall. Okay. כתוב לנו כאן שזה איזופנצילין אנסינטז מפטריה שנקראת אספרגילוס נידולנס. עכשיו בואו נסתכל. אם אני רוצה להציג נגיד את חומצות האמינו השונות, אני יכול להציג את חומצות האמינו השונות, אז אני אבחר כאן בסטייל, אתם תדעו לעשות את זה בהמשך. אוקיי? Okay. אני רואה כאן את כל האטומים שנמצאים בחלבון, בסדר? כאשר בצבע שחור יש לנו אטומי פחמן, בצבע כחול אטומי חנקן, ובצבע אדום אטומי חמצן. מימנים לא מסמנים, כי זה פשוט, לא מראים מימנים. אם אני אעמוד כאן לחומצה המינית כאן, אז אני יכול לראות שזו חומצה המינית שנקראת ליזין, והיא בעמדה 120 בחלבון. זו חומצה המינית 120 בחלבון. אוקיי. ואם אני רוצה להסתכל על המבנים השניוניים, סטייל, סקים, בולס וסטיקס, לא, קרטון זה יהיה, אוקיי, okay. יפה. עכשיו, מה מסומן לי כאן בצבע ורוד? מה זה המבנים בצבע ורוד? את ה-NXL, Alpha-NX. נכון מאוד, Alpha-NX, נכון. ובצהוב, מה מסומן? בטא. בדיוק, נכון מאוד. אלפא הליקס ובטא שיטס, בצהוב. וכל שאר הלבן זה חומצות אמינו שהם חלק מהמבנה של החלבון, אבל הם לא אלפא הליקס ולא בטא שיטס. כמה יריעות בטא, כן, כמה סדינים ניתן לראות נפרדים? יש לנו כאן סדין אחד, יש לנו כאן עוד סדין קטן, אוקיי? אז זה אנחנו אומרים שזה בטא שיט אחד שמורכב מ... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 רצועות של החלבון. וכאן יש לנו עוד סדין קטן שמורכב מ-1, 2, 3 רצועות של החלבון. ואלפא אליקסים יש לנו כאן די הרבה. אתם לא צריכים עדיין לעשות את זה, רק רציתי לראות לכם איך נראה אלפא אליקס ובטא שיט בחלבון אחד. שאלות סופה? לא? מעולה. אוקיי, אז אנחנו...